מצב, כאילו כל הדרך מטרידים הדבר הכי נפלא בנמל התעופה בן גוריון נמצא באולם מקבלי הפנים על התקרה. במהלך השנים נצטרפו אלפי בלוני הליום על התקרה. לפני חצי שנה הכל כאן היה מלא, ונסעתי לקחת את אחי אחרי יום כיפור מסעי תעופה, ופתאום היה רק זה. אז מתישהו מישהו היה צריך להביא סולם או בחיצים. או כן, אולם ירוק. מישהו רוצה פירות? רגע, אבל בואו נלך למקום... מה, יש ספוט כאילו? יש את הדיוטי פרי הפתוח על הציבור. אפשר לפתוח מסנה עם מה שיש פה. יש כזה שם עם הכיסאות בראוס, לא, זה לא VIP. לא פתוח לציבור. יש חלק שהוא פתוח לציבור, או לפחות לנסה לך. כן, יש חלק. אז זה לפני אז בכוח. אפשר לקנות את ה... אין ברירה. אני אשמח לתת.